خليني اخش في الشتاء بعيد ليالي يعني. ما ايوه عايش هسه قدام ليه ده مش كان جوي لك انا لا انا لا ادري كل كخ لا ترى ده ليه لا ادري ايه ده مانيا ابني لابس لا نوا كم يا ابو لي يا ابو يا ابو كم غدول يا ابو ستي تاوت با לא פתר את הבעיה הבחור הזה לא פתר את הבעיה Evet, son bok. Oh, maniyesi. לעשות מה שהלך הלך מה שהלך הלך מה שהלך הלך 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 הלך, הלך, יא חביבי. זה טוב זה מצוין אפילו Thank you.
נעשה לו תרגל. מקווה שזה יעזור. Well, לא אל תתהי בדרך, תביני אין ברך. וואי, זה חום של רפי. כן. מה אתה עושה לי כן, מה לא? מה כן? מה לא? מה כן?
טוב. לא אל תיתי בדרך, תביני אין דרך, רוצה תמיד אלייך. תודה רבה חבר'ה, תודה, חתימות אחר כך, תודה רבה. חתימות אחר כך, לא עכשיו אני אעשו. כזה ארוך.
אלירן? כן. רבותה. וואי, יש לי מלא שאתה אוהב אותי, אלירן. יש לי מלא שאתה אוהב אותי. מה? נכון או לא? לא משהו. לא משהו, אה? לא, לא, יש לי מלא, יש לי מלא. שימון שבפרש עשו את המים קרים יעשו שם מה זה, הבא עם מים כמו... איך אתה רוב מרתיח אותם? אין מקאב. לא הולך לי, לא הולך לי היום בכלל.
וואי וואי, הוא טוב מדי, זה לא מצליח. פשוט טוב מדי. מה נשמע? איפה ועדים? לא יודע. הלך הביתה? כנראה. כן. איפה ועדים? זה שלך? נתחיל לעבוד קדימה. כבר מתחיל. אל תגנוב כלום אתה. שמעת? אל תגנוב לנו כלום, שמעת? אל תגנוב לנו כלום.
יש להם. לא כמו הגרעינים. גרעינים למה אתם לא מבינים? יוסי הלך לבר שבע. מה? יוסי הלך לבר שבע. כן, למה, מה קרה? כבר מתחיל. עבודה פה, בסדר? אה? עבודה, בסדר? רבותה, בסדר? רבותה לא טוב. רבותה זה חרה. אה! אה! נשיחה! אה! רביו. אה? רביו. מתחיל.